שם הריקוד, כמה את יפה שאת צוחקת, שר ישי לוי. מתחילים על קו מעגל. חילוף בימין, חילוף בשמאל, עקב ימין, עקב שמאל, שב. אני פניתי ימינה, רבע תפנית, אחת ושתיים. פניתי סיבוב, תוך כדי דילוג על רגל שמאל, חוזר שנית, ימין, שתיים, שלוש, שתיים, שלוש, ארבע, עקב. דלג, אחת, אחת, שתיים. חלק, זה היה קטע מעבר, הוא נרקד בתחילת הריקוד פעמיים, ובאמצע פעם אחת. חלק ראשון, פתח, סכל, שלוש, ארבע, ניתור, ניתור, ימין ושמאל. כתף ימין המרכז, ימין, שמאל, ניתור, ירידה, משקל, משקל ושהייה. זה ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, נטר, אחת, שתיים, נטר, משקל, שתיים, פניתי גב למעגל. נחבר, אחת, שלוש, ארבע, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, עד שמאל, ימין, שמאל, ניתור, ימין, סיכול, שתיים, ניתור, שמאל, משקל, משקל, ופניתי, אחת, שתיים. הפנייה דרך כתף ימין, ממשיכים גב למעגל, משקל, שתיים, שלוש, חמש, שש, שבע, שמונה, ואז ניתור, פתח סכל, ניתור פנייה, פתח סכל. שוב הרי את הקטע האחרון, שאנחנו עם הגב, ימין, ימין, שתיים, שלוש, חמש, שש, שבע, שמונה. יש לנו גם בתנועה, אחת, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, ימין, פתח סכל, לפנות, פתח סכל, דלג ימין, ממשיכים, דלג, סיכול, דלג, סיכול, שתיים. ממשיכים למרכז מעגל, בעיטה, שתיים, עוצרים. בעיטה, שתיים, עוצרים, חילוף, שתיים, שלוש, שמאל, ימין, שמאל. אנחנו פזמון של הריקוד, אחרי שסיימנו את קטע מעבר, נכנסים למרכז מעגל. אחת, שתיים, תחסקל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שהייה, שמאל, שתיים, שלוש, פניתי דרך כתף שמאל למרכז מעגל. כפיפה בימין, לפנים ולאחור, ונצא, צעדות דפקה. עם קפיצה, אחת ואחת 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 ו... כן, זה ניעה עם ניתורים, תוך כדי הטיית הגוף. נסיים את הקטע הזה, שמאל, שתיים, נטר, פנייה, חילוף בימין, אחת ושתיים. אותו דבר עוצה החוצה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, דרוך שהה, שמאל, ימין, שמאל, כפיפה בימין, שמאל, ימין לפנים ולאחור, ובשמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, צעדה תימנית עם ניתור פנייה, חילוף, אחת, שתיים, הריקוד מתחיל מההתחלה, שהקטע הזה ירקד רק פעם אחת. סוף הריקוד, אנחנו מסיימים גם בזה, קטע הראשון, עקב, עקב, שב וציר ימינה, כך מסתיים הריקוד. על הילדונת המבט שלך נותן לי כוח להביא לך את השמיים בשבילך אני מוכן לכבוש את העולם אם תתני לי לרגע יוך אחד קטן חמת יפה שאת צוחקת צוחקת כל מבט שלך יוכה חד קטן
יפה.